סליחה? שלום. רחוב ברזני, איך אני מגיע? ברזני, חמש. אוקיי. תראה, אתה ממשיך פה ישר. שנייה רגע, מסבירים. אתה ממשיך ישר, אתה עובר פה במפר. יש פה במפר. הנה פה הבמפר, בדיוק, זה הבמפר. אוקיי, אתה מגיע, פה יש כיכר. אתה רואה? יש כיכר. ואתה מתחיל, אתה נוסע ישר, עוד מעט אתה תגיע לכיכר, תבדוק שאין לך זכות קדימה. קודם הם נוסעים, רק תעצור שם, תיסע בזהירות. תיסע בזהירות, כי יש פה המון ילדים בסביבה. רגע, אל תיסע, תיזהר. נראה לי שזה בסדר. סע. כשאתה צריך פה בסולה. סע. זה הזכות שלך. קח את הסלי שמה, ישר. עכשיו קח ישר. ישר, קח את הידתיב הזה, השמאלי, וסע, ישר. כאן, אתה רואה, יש פה תחנת אוטובוס, הנה אתה עובר אותה, תיזהר פה, סע. תבוא דואר, אחרי זה, אתה רואה, טלפון ציבורי, ועוד פעם מרכז מסחרי, זה חיבור של אותו מעט, ומעבר כזה, תאותת עכשיו שמאלה, תאותת לשם, לרחוב אבשלום חביב, בדיוק, אתה פונה לפה, וממשיך ישר, במפר, והנה פסל קינטי, יעזור לך לזהות. בבקשה בבמפר! זה ברזני 3, והנה אתה מגיע לברזני 5, פה, ממש פה, אוקיי? אתה תסתדר כבר מפה? בבקשה. סליחה, איך אני מגיע לחיפה? בוא איתי. אנחנו נגיע לכביש החוף, ואז אני אתחיל לספר לך יותר במדויק. אין בעיה.